הוא גדל בקריית גת, בנם של שמחה ושלמה. כבר בגיל 11 נבחר להיות כתב צעיר במגזין לילדים, אבל האהבה האמיתית שלו הייתה למוזיקה ולרדיו. בגיל 14 החל לשדר ברדיו פיראטי, למד בבית ספר דתי עד התיכון, ובגיל 15 החליט להוריד את הכיפה. כשסיים תיכון עבר לגור באילת, ולא ויתר עד שקיבל תוכנית משלו בתחנה מקומית. לימים חזר למרכז, שידר ברדיו לב המדינה, ולבסוף מצא בית חם בתחנת רדיוס 100 FM. ובין השדרנים המשפיעים ביותר במוזיקה, היה זה שנתן לראשונה במה ברדיו לאמנים כמו חנן בן ארי, אריאל סקאט ועוד רבים וטובים אחרים. בנוסף הוא עובד גם כדי-ג'יי, די-ג'יי מצוין יש להגיד, ומנהל חברת מוזיקה לאירועים. הוא נשוי למאיה ויש להם 5 בנות. ערב טוב, מושיקו שטרן, מה נשמע? ערב טוב, עדן, מה העניינים? אתה יודע, אני כאילו חושבת על זה, 5 בנות ואישה בבית. אז או שאתה כמו כאילו מלך עם הרמון, כאילו כזה כל בנות וזה וזה, או שאתה חוטף כל היום, אני מנסה, אני עוד לא בטוחה. אין אושר, סטופ על הראשון, כאילו. על הראשון? סולטן לכל דבר. כן? ברור. יואו, איך מתאים לך? זה כל כך מתאים לך. האמת היא שכן, יש לי גם ברוך השם אישה שמחזיקה את הבית היטב, ובלי זה אי אפשר לעשות קריירה כמו שאת בטח מבינה ויודעת. בהחלט. וכן, הבנות פשוט... אבל יש איזה לחץ, יש איזה רצון לבן, או שכאילו אתם אומרים, יאללה, מחכים מחכים לחתנים? מה פתאום, לא מעניין בכלל. לא? ברור שרוצים, אבל מה שהוא נותן, הוא מחליט. כן. את יודעת הרי שיש את האפשרות הזאת לבחור היום. אחרי 4 ילדים וזה, אם אתה רוצה להחליף צד, אז אתה יוצא כזה לאיזה מין מכון שעושים את זה, ואני חושב שלא כדאי, כי זה כאילו להתערב לו. נכון. זה שלו. אבל אפשר גם להגיד שזה שזה שלו, הוא נתן את הידע הזה, את האפשרות לבחירה. אז בוא נתחכם. נתחכם, לא יודע. את יודעת שאומרים שאם אברהם אבינו היה עובר את הניסיון שלו עם יצחק היום, אז היו מוצאים לו איזה 20 הבנים שנותנים לו יותר. גדול. יפה, אהבתי את זה. ואם חושבים על זה, אז הקטנה הבת, יש לך בין 8 לשנתיים בעצם, נכון? נכון, נכון. זה פחות או יותר הטווח גילאים, איך מסתדרים בכל הקורונה וזה? קודם כל כיף שהן ביחד והן חברות. ברור שיש את האמא, אבא, לקחה לי, סבבה. אבל בסוף, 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 לרוב היום הן מעסיקות את עצמן. חלום של בית עם גינה, קורונה לדעתי עשתה את החלום הזה לכולנו. הנדלן הזה יאמיר בקרוב. אבל חוץ מזה, כיף גדול שאת יודעת, הן יכולות לעבור את זה ביחד ולהשיג את עצמן, ואתה רק בהורים כל הזמן. בסדר. זה תמיד מצחיק אותי, כי אם אני חושבת על הסדר יום שלך, אתה בעצם לא בבית. לפני הקורונה או אחרי הקורונה? לא. בואי, כאילו. אז היא השתנה מאוד? כן, בטח. כן, טוב, אין לך את האירועים בלילה. נכון. כל המסיבות. מה זה אין לך? אין לך זה מ-100 ל-0, זה כאילו, אין. כן, כולנו. נכון. איזה מטורף זה. מטורף. תשמע, אתה שנים בתעשייה. זכרו לך תקופה כזאת? לא, אין דבר כזה. נכון? גם כשהיו מלחמות, היה לנו איזה סוג של אופק, קצה, מבינים שאוקיי, עוברים עכשיו, כולנו משנסים וזה, שבועיים, שלושה, ויהיה בסדר. המקרה הזה הוא דעתי אחד בדרה, אם לא אחד ב-100, מטורף. אין כלום. זה כאילו גם אני מנסה, לא יודעת, אז באמת מה עושים בתחום האירועים? איך שורדים? קודם כאילו כל, איזה כיף שאין כלום. שאתה יותר לא מתכנן. ושאתה... שאתה מבין שאתה כלום. אתה מבין שאתה כלום. נכון. ממש ככה. ויש פה איזה ערבודו על מלא, ממש. אתה פתאום קורא את התהילי ואתה מבין מה דוד המלך מתכוון. כן. זה כזה. אני כלום. אני תולעת. כן. ממש. ברוך השם. ויש את ההפקה המדוברת, המושיק הלדת הזה, שאתה תמיד עושה וכל האמנים באים, ויש... זה קרה רגע לפני הקורונה. רגע לפני. זהו, אבל השנייה אחת, אנחנו השנייה כבר חוזרים לזה. נכון. מה, אתה תשבור את המסורת? האמת היא שאחרי שעשינו את מסיבת העשור, כי השנה עשיתי מושיק הולדת עם מסיבת העשור, אני החלטתי כאילו שבשנה הקודמת, זה הרי תמיד היה הנדבך האחרון שלי במועדונים. כי הייתי צריך מקום גדול, ולערך את כולם, ותתתם, וזה, שיהיה גם דרינקים, שיהיה כיף, שיהיה פה שם. אבל מועדונים כבר לא היו חלק מהיום יום שלי. די, באמת לא הגעתי למועדון הרבה מאוד שנים, וזה, ורק בימי הולדת האלה הייתי עושה איזה סוג של הבלחה. ולפני שנתיים שעשיתי את זה בפעם האחרונה, אמרתי למפיקים שעושים את זה, הייתי וזה, פעם אחרונה. לא יהיה יותר. איזה קטע. והייתה לי שיחה עם חבר, נתן גושן, שאמר לי, די, אתה גדול על זה. כאילו, גם פוצץ, וגם לא נעים, וגם מסריח, וסיגריות, ועניינים, די, אתה... אמרתי לו, מה לעשות? אז הוא אמר לי, תחשוב, להקה, מארחת את החברים שלך. עכשיו תמצא מקום. ופשוט בראנו את זה ביחד, זאת אומרת, יצא לי איזה סוג של מחשבה, ביקשתי מהבורא, ופתאום איזה אולם אירועים מאוד מאוד גדול שרק פתח לפני איזה שנה,
רצה שנעשה את זה ביחד, וזה מקום לאיזה 2,000 איש, ואמרתי, איך אני מלא את המקום הזה? בסוף היה מפורק ברמות כאלה שאנשים עוד היו בחוץ, וביקשו להיכנס בסוף, מטורף, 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 והיו שם, זה היה פסטיבל ישראל, זה היה איזה 9 אומנים על הבמה, עם להקת לייב על הבמה, ומטורף. אז מה יהיה השנה? זהו, שלדעתי שברגע שהגעתי לשיא הזה... אתה אומר די, מספיק. תודה. אפשר לרדת. עד כאן, אפשר רגע להירגע, הכל טוב, נוריד רגל מהגז, שנה הבאה נמלא את נוקיה. יאללה, סומכת עליך. איך באמת אתה מצליח לשמור על הקשר עם האומנים? זאת אומרת, איך אתה יודע שזה נקי וחף מאינטרסים? קודם כל זה חייב להיות נקי וחף מאינטרסים, כי אחרת הם לא חברים שלי. אבל איך אתה יודע שמהצד שלהם זה חף מאינטרסים? זה כבר בעיה שלהם, אבל אני יכול להגיד לך שבמהלך הדרך, אני בכל זאת רוצה לספר רדיו כל כך הרבה שנים, במהלך הדרך היו כל מיני מעגלים סביבי, ואני סביבם. ולאט לאט אתה מסנן את זה, אתה מבין כאילו את מי אתה מונה שם, מי באמת חבר שלך, מי יש שם ברגעים הקשים, היו לי רגעים קשים, להם היו רגעים קשים. מי שבאמת מרים את הטלפון לא רק שהוא צריך אותך, ומי שעושה איתך שבתות ביחד, ומי ש... אתה יודע, כל החוויה הזאת בעצם. זה בערך כמו לגלות מי החברים שלך גם כשאתה מתחיל את התהליך של, של השינוי העצמי הזה, אתה יודע, של התשובה וכל הדבר הזה, את עברת את זה גם כן. בטח. לאט לאט, מסתנן החוצה, המעגל הלא באמת קרוב. כן, אבל אצלך זה שונה, כי נגיד, אם אני אסתכל, אוקיי, התשובה שלי היא בסדר, אז אתה יודע, אז שיניתי מה שהייתי צריכה לשנות. החברים זה לא באמת... אצלך, החברים, זה אנשים שמצד אחד הם רוצים שתשמיע אותם במוזיקה. אם לצורך העניין חבר טוב, הוציא שיר והוא לא טוב, מה אתה עושה? אומר לו שהוא לא טוב. די. ולא משדר? לא משדר. וואי, זה קשה, זה גרזן. כן. כן? כן, כן. וואי, ומה, נשארים חברים אחר כך? או, יפה, מבחן. למה מבחן? כי אתה אומר, וואלה, לפעמים אני מוכן לתת יותר בשביל החבר. בסדר, תשמע, כפרה אומר לך את האמת, זה לא מספיק טוב, אבל אני אשדר אותך כי אני אוהב אותך. לא. לא? לא, אסור לי להגיע למקום הזה. למה? תסביר לי. אני חושב שקודם כל, כי המשבצת שלי היא כל כך משפיעה וחזקה, באמת, ברוך השם, זכיתי להיות צינור גדול. ויש לי בסך הכל, תורידי פרסומות, תורידי זה, חצי שעה לשדר בשעה, פחות או יותר. מתוכה תורידי קצת לידי גאגה, קצת פה, קצת שם. מה נשאר לנו? 3-4 קוביות למוזיקה עברית, בסדר? בשעה. לדבר הזה אני צריך ליצוק באמת את הדברים הכי מתאימים והכי נכונים. לא פייר להחליף את זה ואת זה, רק בגלל שהוא חבר שלי. מה פתאום? אין סיכוי. ואם זה לא טוב, הוא צריך לשמוע ממני שזה לא טוב כדי להשתפר לדעתי, לפעם הבאה. עכשיו, יכול להיות, וגם טעיתי. זה לא שאת יודעת, אני לא קולע 100 מ-100. יכול להיות ששיר יוצא. שאתה לא שידרת ומישהו אחר שידר וזה נהיה להיט. וזה התפוצץ. או שהשטח הכתיב את זה, היוטיוב וכן הלאה וכן הלאה. כן. אבל, ואני אגב מודה, מוריד את הכובע, וואלה, קרה לי, לא פעם ולא פעמיים. כן. לרוב קורה שלא. אבל קורה. אבל קורה, כן. מהקדוש ברוך הוא, נשיקה קטנה להזכיר לך, תשמע. בדיוק, אתה לא שום דבר. בדיוק. וגם שמעתי שאתה יצאת בהצהרה ממש לאחרונה, שאתה לא הולך לשדר מוזיקה שעם תכנים ככה לא ראויים. כן. מה, תסביר לי את ה... הייתה לי תובנה שהאמת היא שאני כבר הרבה מאוד זמן שוקל איך עושים את זה, אבל הטריגר למען האמת היה המקרה של האונס באילת. וזה לא שאני לא מכיר את הסיפורים האלה, וזה לא שחייתי באילת 6 שנים ואני לא מכיר את כל הדבר הזה מול העיניים. ראיתי וחוויתי לצערי, אבל... כשזה קרה, השיח שהיה אחר כך ברשתות, או באיזה רדיו ששמעתי, שלא נגיד את שמו, בימי חמישי אני לא משדר בצהריים, אז נסעתי באיילון, בשעות הצהריים, התוכנית שלי, כאילו בשעות האלה, ואני שומע שלישיית מגישות מדברות על הסיפור, בקטע של התנגדות מוחלטת כמובן, והגברים צריכים את זה, ואז הם דיברו על זה בכל כך גסות רוח, על מה הוא היה צריך לעשות עם הזה שלו, וכל הדבר הזה היה בלייב, בשלוש בצהריים ברדיו. ואמרתי, ככה מנצחים את זה? אין סיכוי בעולם. בשיח הזה זה לא יקרה. זה לרדת לשם. כן. ישבתי, חשבתי עם עצמי מה אני עושה, ופשוט התחלתי לכתוב לעצמי מה אני רוצה שיקרה. הלכתי עם זה לרדיו ביום ראשון, פתחתי את השידור, אמרתי למפיק שלי, צלם אותי רגע, כי אני נעלה את זה גם כפוסט אחר כך. פשוט אמרתי שם, מנבחי ליבי, מה שאני לא משמיע לילדות שלי בבית לא יושמע פה יותר. זהו. זה מאוד אמיץ. כן. כי המון מהמוזיקה שמאוד מאוד מצליחה לצערי הרב, עם תכנים מזעזעים. נכון. אז מה אתה עושה? אז קודם כל, אז רגע, אז אתה מסנן את החברים אם זה לא מספיק טוב, עכשיו אתה הולך לסנן תכנים, תיזהר מושיקו, בסוף יגידו לך לך תשדר בהידברות, אני לא יודעת. בסדר, שיגידו. כן. זה לא המקום שלי כרגע. אני חושב שאני נמצא איפה שאני נמצא, כי יש לי באמת משימה... איך קיבלו את זה ברדיו? קיבלו את זה באהבה. באהבה, כן, הסכימו? קודם כל, ברור לכולנו
שאנחנו לא רוצים את זה בתוך ה... את יודעת, כאילו, יש כאלה שמעלים עם עין, ויש כאלה שאומרים, טוב, זה מצליח, וזה ה-one stand hit, ועכשיו בארצות הברית, או באירופה, או לא משנה מה, וזה, אבל... רק להסתכל על מה קורה היום באמריקה, ולהבין לאן אנחנו הולכים. זו חוויה שיש לי כמה וכמה חברים שמנסים את מזלם עכשיו באמריקה, מוזיקאים שגם את מכירה, ואת המנהלים שלהם בוודאי את מכירה, והם עוברים את החוויה הזאת שם. ואם אני שומע מחבר מנהל שאומר לי, תשמע, אנחנו יושבים שם בפגישה, עם קודקודי הקודקודים של המוזיקה, ואומרים לנו, מה זה התכנים האלה? איפה הבחורות? איפה ה... כל האיכסה שבעולם, הם אומרים את זה בריש גלי, כזה אנחנו רוצים. ואז אתה אומר, אוקיי, פה זה גם הולך להגיע בקרוב, כי אנחנו תמיד אחריהם באיזושהי דרך. אני יכול עכשיו לעצור את זה, את הגלגל הזה, לפחות אצלי, אני אעשה את זה. זה מה שעשיתי. מדהים. והאמת היא שהטלפונים הראשונים שקיבלתי, היו דווקא א', מאומנים, שאמרו, וואו, ותודה, ואיזה כיף, וזה וזה, וב', מקולגות, עם ירון אילן וכל מיני חברים טובים שמתקשרים ואומרים לי, תשמע, אנחנו איתך, ואנחנו גם רוצים את זה. יאללה. וזאת, ואפילו דיבר על זה בתוכנית שלו בטלוויזיה. ואת יודעת, לא צריך להיות חברים בחיים האמיתיים כדי לייצר איזה קליקה או איזה, אנחנו לא מאפיה, זה לא הקטע, אלא אנחנו באמת רוצים, באמת, אני חושב שמי שרוצה את זה, כן? באמת רוצים שהדבר הזה יעשה טוב, ושנה, תאר את האוויר. לזה קראתי, אגב, למבצע הזה קראתי מתאר אוויר. מדהים, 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 וואי, אני ממש מקווה שזה יצליח. אנחנו נעצור לכמה דקות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אבל מיד אנחנו חוזרים עם הסיפור שטלטל את החיים של מושיקו, אבל הביא אותו למקום שהוא נמצא בו היום. כבר חוזרים. חזרתם אלינו, אני כאן עדיין עם מושיקו. אתה גדלת בעצם בבית דתי, ככה נוח, הכל כזה ברור, ופתאום בגיל 15 החלטת זהו, שאתה מוריד את הכיפה, מפסיק רגע עם, עם כל מה שקשור לדת. מה, קרה איזה משהו או איזשהו מרד של טינאג'? לא, גדלתי בבית, קודם כל בבית שהוא נקרא לזה אפילו יותר מסורתי מדתי, כי כן, שמרנו שבת וקידושים ועניינים וזה, אבל זה לא היה עכשיו בית, אמא שלי לא התלבשה כמו חרדית, לא היה פה איזה אבא שלי לקח על עצמו כיפה במהלך הדרך שאני הייתי כיתה זין חטא כזה, שזה די קרוב גם לתקופה שאני הורדתי את הכיפה, כי הוא התחיל ללמוד בלילות קבלה והתחזק בפני עצמו. זאת אומרת, אמא שלי הביאה את המסורת מהבית, וזה היה איזה סוג של תהליך כזה. את יודעת, בגיל 5 עוד נסענו בשבת לדעתי אפילו. אוקיי. זאת אומרת, לאט לאט התחזק. וכל ההתחזקות הזאת עשתה לי איזה מין מקום של התרחקות, כי... לא הייתי באמת אוחז שם, אתה יודע, אתה לא יכול באמת לראות דודו טופז מצד אחד, לקרוא מעריב לנוער, ואז הלך לבית כנסת ויגידו לך שם שעשו 1, 2, 3, 4, והיה כתוב את זה בעיתון, שזה איזה כיף, זה טוב, זה בריא, וזה, את יודעת, כזה. וואו, הדיסוננס, אה? הדיסוננס המטורף הזה, אז... אבל היית דווקא בחינוך דתי, זאת אומרת, כן הייתה לך עטיפה גם... הייתי בבית ספר יסודי וגן דתי, ובתיכון, עם החלטה משותפת של ההורים, הם שלחו אותי לתיכון חילוני. חטיבה ותיכון, כן. הבנתי. אבל עם כיפה על הראש. הלכת לתיכון עם כיפה, תיכון חילוני עם כיפה? בקריית גת, משהו שהוא בסדר. נכון. זה קורה. כן, זה עיר עם הרבה מסורת, את יודעת, אז שכיח בדיוק. ואז החלטת בסוף... כן, לא יכולתי לשקר יותר. ובגיל 15 כזה באתי לאמא ואמרתי לה, אמא, אני תקלט בשבת, אני לא אעבוד עלייך. זה המצב. ביי. ואיך הם הגיבו? בכתה. גשדרה. גשדרה? כן. יואו. כן, כן, כן. הבן שלי והבן שלי וכזה. כן? וואו. לקח כמה ימים, אבל זה המצב, אז בהתחלה, את יודעת, היינו כזה בורחים למחסן לשמוע כדורגל, ואחר כך, כן, אבל היו כמה דברים שלא עשיתי מעולם, נגיד לשם בשבת. אמרתי, זה אני נותן לו. כאילו, אני מכור לזה, אז... יפה. זה בצד, כן. יפה. תובנה כזאת מגיל קטן. יפה. ממש ככה. אומרים שאם שומרים באמת על משהו אחד קטן, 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 אז יש מאיפה... כן, יש מאיפה לחזור, יש פתח, משאירים את זה. כן. חודו של מחת. ואז אתה מחליט לעבור לאלת באיזשהו שלב, בין כמה היית? הייתי בגיל 17 וחצי, סוף תיכון, כי אני מאלה שהרוויחו שנה, את יודעת, דצמבר. חשבתי שפשוט הפסקת ללמוד. לא, והצבא נדחה לי ונדחה לי, הייתה לי תאונת דרכים שנתיים קודם. ו... שאתה מדבר עליה? כן. שהשאירה לי פרופיל נמוך לתקופה מסוימת, שלא ידעו כל כך מה עושים איתי בינתיים, אז ירדתי לעבוד. הכרתי חבר טוב שאמר לי, בוא תהיה די-ג'י באילת. אמרתי לו, טוב, מה עכשיו, מה אני קשור לדבר הזה? וזה, תבוא, יהיה בסדר. עברתי שם סדרת חינוך יפה, שם הכרתי את רוני אטיאס, חברנו. שהיום רוני. שהוא איש יקר ואהוב עליי מאוד, ואחד המנטורים הגדולים שלי בחיים המקצועיים. לקח אותי בידיים והפך אותי למה שאני באמת היום ברמה המקצועית. אתה יודע, תסתכל, להבין מה זה במה, להבין מה זה קהל, להבין מה זה החיים עצמם, לנהל, שזו תקופה שגם עשתה לי המון המון, יודעת, מוטיבציה ויכולת, ואחר כך ללכת להקים חברה לבד, והפושריות של העסקים, וכל הדבר הזה זה משהו שבאמת אני מודה עליו מאוד מאוד, אבל אילת היא גם בועה.
מאוד. והיא בועה שגם סוגרת עליך, כי אתה, אין חגים, אין שבתות, אתה עובד בהכל, זה מלונות, אין מה לעשות. ומצאתי את עצמי אוכל קרומפלקס בליל הסדר, לבד עם עצמי. ואמרתי, ככה אני לא רוצה להיות. ואז היה איזשהו טריגר גדול, אבא שלי עבר תאונה ברבדים, ותאונת רכבת מאוד מפורסמת. תאונת רכבת, כן. אחת האסונות הקשים. מאוד, ממש. החיילת שפינתה לו את המקום בקורונה הראשון שהוא ישב בו. היא נהרגה בעצם. שבעה בני אדם נהרגו, כמעט איזה 200 פצועים היו שם. ואני רואה את הדבר הזה כמו לייב של פיגועים, בטלוויזיה, בלייב, בזמן השידור שלי ברדיו באילת. אוי ואבוי. ואני רואה את אבא שלי על האלונקה. הוא היה הצילום של הלופ, של ה-30 שניות האלה שחוזרים על עצמם. ואת זה אני רואה בזמן אמת, ואני עולה לאוטו, אני מתקשר למנכ"ל של הרדיו, ואני אומר לו, תקשיב, אבא שלי שם, עולה לאוטו, נוסע איזה 190 מכילה מהשוטרי תנועה, עם פיאט פונטו ישנה מקרטעת, מגיע לברזילי, לבית חולים באשקלון, ואבא שלי מורדם, או רדום, או צמח, או אני לא יודע מה, משהו בסגנון הזה. ואני אומר לעצמי, אני לא אתן לדבר הזה לקרות לי לא מול העיניים. השיניים שלו לא ייפלו ואני אהיה שם. זה לא יקרה. והחלטתי שאני חוזר לתל אביב. כי אתה מאוד קשור להורים, אה? מאוד קשור להורים. אבל התקופה הזאת מאוד נתקע. זאת אומרת, היא עשתה מאוד מרחק. את יודעת, את באמת יכולה להגיע למצב של 5 חודשים, של חצי שנה, 7 חודשים, אתה לא מגיע הביתה. אין, אי אפשר, כאילו. אתה רוצה, תעלה, תחזור בבוקר. זה כזה, כן. וזה חיים מאוד מאוד סזיפיים. אז זה היה מחנה אימונים. ואז אתה חוזר למרכז, בעצם. כן. ובאילת כבר די, היית שם, כבר הכירו אותך, אלן-אלן, פתאום תל אביב, אופ, כן. מחדש. כן, משף לטבח בחזרה, אתה מגיע למקום שהוא, קודם כל, ארץ האפשרויות. ופה מי רואה אותך בכלל. כאילו זה, אז היית כוכב באילת, סבבה. אני זוכר תחנות רדיו שאמרו לי, הייתי מביא כזה פרזנטציה וחוברת עליי ומה עשיתי, ומאוד רציני. ואז המנהל תוכניות בתחנת רדיו מפורסמת שאמר לי, זו חוברת עלי למושיקו, יופי, מה אני עושה עם זה? כזה. אלו המשפטים שספקתי, ובמקומות כמו, זה לדעתי אזור רשות השידור המקום הזה, ישבתי פה עם מנהל רשות השידור דאז שאמר לי, אתה תהיה דידי הררי הבא של ישראל, אתה תצעיר לנו את רשת ג' החדשה, רק תכיר פה את 1, 2, 3, 4, הם יגידו לך מה צריך לעשות, ואז הם מכוונים אותי, תקשיב, אתה תקליט לנו חצי שעה של מוזיקה בהגשתך, אל תדבר יותר מדי, אבל זה לא אני. אני, יש לי תוכנית עם שואו ובידור ועניינים ותתתת. לא, לא, פה ככה עושים. אוקיי, הבנתי. חזרתי והתקפלתי כמו שבלול הביתה, וככה כל תחנה ותחנה, אף אחד לא רואה אותי ממטר. חלק אומרים לך, אתה אובר קוואליפיי, חלק אומרים לך, אנחנו לא אוהבים פה כוכבים, כל מיני כאלה. איך התמודדת עם התקופה הזאת? איך שורדים את זה? דיכאון עמוק. דיכאון, כן? בטח, בטח, אבל לא ויתרתי, כאילו, זאת אומרת, היה לי איזה סוג של אמונה שזה יקרה בסוף, ואז היה איזה טריגר. היה טריגר רציני. אבא שלי, הוא חושב מתאושש, והכל היה בסדר וזה, הוא התקשר אליי, הוא אמר לי, מה קורה? אמרתי לו, אבא, חצי שנה, אני אוכל את הכסף, תכף אני צריכה לבעות, כאילו, זה ברמות האלה, ובאתי עם הרבה כסף מאלה, ברוך השם, עבדתי שם יפה. והוא אמר לי, אני מבקש לך רק בקשה אחת. אמרתי לו, מה? אני אל תעבוד בשבת. אבא, אני די-ג'יי, מה זה אל תעבוד בשבת? כן. אתה אמיתי? הלכה הקריירה. אמר לי, שיקו, בשבילי. כאילו, שיחת אבא ובן כזאת, ופעם ראשונה גם האמנתי מאוד לכוונה האמיתית שלו מאחורי הדבר, ואמרתי, אבא, אני הולך איתך. בסדר. באותו יום הגיע ניסיון. באותו יום כבר? באותו יום הגיע ניסיון. מה היה הניסיון? קיבלתי טלפון ממזכירה של המפיק הכי גדול לאז, של פסטיבלים וכאלה, חוות היען, בטח את זוכרת. היו מגיעים די-ג'יים הכי גדולים בעולם. אחד הדי-ג'יים הגדולים בעולם, בעצם הדי-ג'י הכי גדול בעולם שלה, זה נגיד המייקל ג'קסון שלנו במוזיקה. מתקשרים אליי ואומרים לי, הוא רוצה שתחמם אותו. הוא רוצה שתחמם אותו. איזה די-ג'יי? איך קוראים לו? טיאסטו. טיאסטו, נו, גדול. כן. ואמרתי... לפני כמה שנים זה היה? כשהוא היה הקינג, ואני הייתי ילד, אז 20 וגיל 24 לדעתי, אז כן, 15, 14, 13 שנה, כן, יש כזה. פשוט נסה להיזכר אם אני הנחיתי שם איזה משהו. יש מצב, יש מצב. והוא מתקשרת אליי המזכירה ואומרת לי, הוא רוצה שתחמם אותו, ויש גם תקציב טוב, וזה ברור, מה השאלה? מה התאריך? אני פותח וזה שישי בערב. אני אומר לה, לא מאמי, לא קורה. אז אומרת לי, מה? אני לא קורה. למה? אני החלטתי שאני לא עובד בשבת יותר. תגיד, אתה אמיתי, אתה... עכשיו, ההיכרות שלי איתו הייתה ספציפית באיזשהו לילה שעברנו ביחד במרידיאן, המלון שעבדתי בו, של ככה נה כל הלילה, אני והוא בכיפים וכאלה, והוא זכר אותי, פשוט זכר אותי. והוא אמר שהוא ישחמם אותי, כזה. זה חלומו של כל די-ג'יי. לגמרי. זה יכל לשים אותי על מפה אחרת לחלוטין. להרים אותך. והשתבח שמו שזה לא קרה. אמרת לא. עברתי לו. ועמדת בזה. ועמדתי בזה. לא, יכולת להגיד, טוב, אבא, כפר עליך. פעם אחת אחרונה, לא. אחרון ודי. אז עשיתי כזה, אבא, אתה שומע? בשבילך. כן, ממש. הפעם הראשונה של מבחן אמונה אמיתי.
אבל למחרת כבר היה פתרון, לא? זה לא היה פתרון, זה היה... ישועה. ישועה. יומיים אחרי, אותו רוני מתקשר אליי ואומר לי, מה קורה? ואמרתי לו, ממך לא רציתי לקבל טלפון, על הפנים. אז הוא אומר לי, מה קרה? אתה לא מוצא רדיו, לא רוצים אותי בשום מקום. ואני אומר, מה, אז למה לא אמרת? חכה דקה. עשה טלפון אחד למנכ״ל של הרדיו שהגעתי אליו, ב-91 FM. ואמר לו, אבי, אני שולח לך מתנה. עטופה בסרט, או שאתה לוקח או שאתה מחזיר לי את העטופה בסרט כמו שהלכתי לך אותה. בטח אחי, תביא אותו. הגעתי, פגשתי אותו. הוא אמר לי, תן לי לחשוב מה עושים איתך. שבוע אחרי, הוא מתקשר לה, אמר לי, אתה רוצה לעשות פיילוט? אמרתי לו, בטח, מתי? אמר לי, יום חמישי, אחת בצהריים. אז הגעתי, יום חמישי באחת בצהריים, שלום, איפה מקליטים? אני לא מקליטים, אתה בלייב. אוה. אמרתי לו, רגע, מה אני עושה בלייב? הוא אומר לי, תעשה מה שעשית באילת. מה, מו שואו וזהו? מו שואו, שמו, תעשה כבר משהו, יהיה בסדר. התקשרתי לאריאל מויאל, זכה בדיוק בכוכב הבא, בכוכב נולד של אז. אחי, אתה יכול, בטח, אחי, אין בעיה, סגור, וזה וזה, והיה 300 פקסים, ומיליון טלפונים, והפכנו את התחנה, וככה זה התחיל, התקשר אליהם חרד, ואמר לי, משבוע הבא כל יום. מדהים. ומאז זה היסטוריה, כמו שאומרים. ומאז זה היסטוריה. והיום, ברוך השם, אתה באמת מחובר לאמונה, מצאת את הדרך חזרה. אני יודעת שאתה לא אוהב הגדרות. נכון. אתה לא אוהב להגדיר ככה, ואני חושבת שזה גם הזכות של בעלי תשובה, שהם לא צריכים להגיד, אנחנו דבר אחד או אחר, אנחנו הכל ביחד. אפשר להגדיר אותנו גם, אני חושב. נכון, אבל בכל זאת, יש, זאת אומרת, אתה כן מנהל אורח חיים דתי ביומיומיות שלך. נכון. וגם יש קבוצה של חברים שאתם נפגשים ולומדים, נכון? זה קבוצה שאתה הקמת או הצטרפת? לא יודעת. זה קבוצה שהיא בעצם נולדה מזה שקובי אפללו, חברנו, מכיר לי את הרב קובלסקי, שהוא איש עצום שלא מדבר על עצמו ולא קיים כמעט בשום מקום ברמת התודעה, אלא רק מאחורי הקלעים. והרב הזה אומר לקובי, שמע, הוא נשמע לי משהו מיוחד המושיקו הזה, אני רוצה לדבר איתו, והוא לוקח את הטלפון ואומר לי, יש לי בת קול שאומרת לי שאנחנו צריכים להיפגש, אני לא שולח לך את הספר, כי הוא שולח את הספר ואתה חכן, הוא לכל מי שקובי אומר לו. כן. והוא מגיע אליי למשרד בתל אביב, הייתי יושב ברחוב יבנה בתל אביב, אנחנו עולים למעלה לגג, 3 שעות אני והוא, והוא אומר לי, פה היה הצדיק הזה, ופה האדמו"ר הזה, ופה האדמו"ר הזה, ואם הקדוש ברוך הוא שם אותך פה ואותי לבוא אליך עכשיו, כנראה שיש לנו משהו גדול בעולם לעשות ביחד. אין אל הרב קובלסקי. לא היה לי מושג על מה הוא מדבר, לא הבנתי מה הוא רוצה, והוא אמר לי, בוא נקבע עוד שבועיים עוד פעם. מה אתה אומר? לא, בסדר, אני אבוא לרב. הוא אומר, לא, לא, אני בא לפה, שהקירות פה יספגו. וישבנו עוד פעם. ואז הוא אמר לי, תביא אולי איזה חבר. אז הבאתי, הבאתי את אליעד, אחר כך הבאתי את רותם, אחר כך הבאתי את סקאט, אחר כך הבאתי, כל מיני כאלה שפגשו אותו ברמה האישית. ואז הוא אמר, אולי נעשה איזה משהו ככה ביחד אצלך בבית? ובסדר, בוא נעשה. וככה זה התחיל להתגלגל ולהתגלגל ולהתגלגל. ולפני שנתיים וחצי, כמעט 3, הוא מתקשר אליי. אני יושב באוטו. שומע? יש לי הרגשה שאנחנו צריכים לעשות שיר. עם כל האומנים החברים שלנו. אמרתי לו, הרב, על מה אתה מדבר? איזה שיר? עכשיו, אתה יודע מה זה לגייס עכשיו את כל האומנים? גם בדיוק זה היה הימים שהתחילו לרקום את שבט אחים ואחיות וזה. כן, זה... אין סיכוי, איזה פייט יש לי מול זה בכלל. טוב, בסדר, אז צריך כותב. אז הוא אמר לי, יש לי חבר ש... שלח לי את הטקסט. אמרתי, זה לא נראה טוב, הרב, אני מצטער, בבושה גדולה. אז הוא אמר לי, אני סומך עליך, אתה מכיר הרבה אנשים, תמצא כותב. ומצאתי את אבי אוחיון. מצאתי את אבי אוחיון, לא אמרת שם. וישבנו ביחד. הכותב. ישבנו, קודם כל למדנו ביחד משהו. ואז ישבנו אצלו במרתף, שממנו יצאו כל הליטים הגדולים של ישראל ב5-7 שנים האחרונות כזה, את יודעת? כן, כן. יושבים ביחד אצל אבי, חיבור מדהים בינו לבין הרב, ושלושתנו ביחד, סליחה, גם עם רותם כהן זיה, ישבנו רבותינו ביחד. וכתבתם את השיר. כתבנו את מתחילים מחדש. מדהים. עכשיו, בחרנו... ואז גייסת מלא אומנים, כן, בחרנו קודם כל לא לקחת קרדיט ולא להירשם באקום, והכל הולך לעמותת מזוזות של הרב, יש לעמותה מזוזה לכל בית. כן, מזוזה לכל בית, פרויקט מדהים, כל מי שרוצה יכול להתקשר, לקבל מזוזה. בלי כסף. אם אנחנו כבר עם הרב קובלסקי, אז בואו נמשיך את זה. כל מי שרוצה, יש לו עמותה מדהימה, מתקשר ובאים ושמים לך מזוזה על הדלת, בחינם, ללא כסף, ללא עלות. מהודרת מאוד. מהודרת מאוד. זאת שלה ביוקר. נכון, משקיעים. והחלטנו שלה כסף שיצא מזה, ולא ידענו כמה יצא מזה. אנחנו תורמים לדבר הזה. מדהים. השנה קיבלנו את הדוח על השיר הראשון. כן. הרבה מאוד כסף. ברוך השם, הכל הדבר טוב. אם שאלה אחרונה ככה, לסיכום, יש עכשיו טרנד מדהים של כל האמנים, שהם כולם בתשובה ודתיים, ופתאום הכל פתוח כזה וזה, ואתה אומר שזה טרנד או איזושהי תרבות שזהו, שזה פה להישאר? כמו שישי ציטט מהנבואה, הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, לא רעב ללחם, לא צמא למים, דברי אלוקים חיים. אנשים, היום שמעתי דיבור מאוד יפה על הדבר הזה, שאפילו יגיע כזה צמא ורעב,
לא לתורה אפילו, לא למים, לא ללחם, אלא לדברי אלוקים חיים. במוזיקה יש את התדר שמעל הכל, מעל התפילה, מעל התורה. אנשים צמאים לזה, ולדעתי זה התחיל כבר הרבה שנים קודם, צעדת המיליון וכל זה, הם לא צעקו קוטג', הם רצו משיח. נכון. זה היה מאוד ברור ומובהק, וזה מה שאנחנו רוצים גם היום, והקורונה בכלל מובילה פה לאיזה מהלך כזה של תודעה, שאחד אחרי השני נופל האסימון, ואני לא אומר, זה מקום מתנשא חלילה, זה תפקידו של הקדוש ברוך הוא לבחור מתי להעיר את מי, אבל כן, זה תהליך מדהים שעובר על העולם ועובר עלינו, וזה כל כך כיף שיש פייט מול הדבר הזה שאני ממדר מהרדיו היום, עם הדבר הזה שקורה לאומנים, גם לא דתיים. לא, לא, ברור, זה כנגד זה. מה אתה מאחל לעצמך לסיכום? להשפיע טוב. בשרת השם. להשתמש בצינור הזה למקומות טובים. אמן. ולהמשיך לפגוש אנשים כמוך לשיחות כאלה. אמן, אמן, אמן. משיקו, תודה רבה שבאת לתכנית שלי. ותודה רבה לכם שצפיתם, ואני ממש ממש מקווה שבאמת תמשיך להפיץ את המוזיקה, תמשיך לשמח. יש לנו בר מצווה עוד מעט. יאה! אנחנו נדבר על זה, כי אני לא יודעת איך נעשה את זה, אבל אנחנו... הייתי בסדר בקודמת או ש... עד היום עוד מדברים איתי על זה ואמרו לי, את הולכת לעשות בר מצווה לילד כמו שהיה לילד הבכור. אני לא יודעת, אתם מדברים על מושיקו, בוא נראה, אני מקווה שנוכל לעשות אירוע. בעזרת השם. תודה רבה לכם, ואנחנו נתראה פה גם מחר, 10:30, לילה טוב.